היי, מה קורה? שומע אחי? הממ"ד שלכם לא בטוח. בואו אלינו, יש לנו ממ"ד מה זה גדול, הוא בטוח מאוד, יש בו מיטות זוגיות ומזגן, ויש גם בריכה, ושולחנות ביליארד. חכה שנייה אחי, רגע. הלו? רוני, תקשיב, האיראנים אמרו שהם תוקפים ספציפית את השכונה שלנו עוד 30 שניות. אני יכולה לבוא לממ"ד שלכם? הלו, אין פה קליטה, אני לא כך שומע. אל תשגע אותי. הלו? אל תשגע אותי. וואי, הקליטה פה ממש זוועה, לא, אני לא כך שומע, זה ממש מתנתק. הלו? אתה שומע אותי באבו אבו? יו, לא שומעים כלום, אני ממש, זה ממש... הלו? מי זה? הבנק.